אם תשאלו את נועה ועידן מה הפגיש ביניהם, הם ודאי יגידו שהייתה זו התאווה ללמוד, לאכול ולהכין מזון גורמה. אולי יש בזה משהו. השניים נפגשו כשעבדו במסעדת אסיף התל אביבית, אחרי שנים של ניסיון קולינרי. גם הדייט הראשון שלהם, אותו נועה יזמה, התחיל מהזמנה לטעום גלידת סלק, והסתיים בחתונה, למרות שהגלידה הייתה כישלון. לימים, אפילו הקימו עסק לאפיית גורמה. עם זאת, מזון גורמה היה רק חלק קטן מהסיפור, והמאורעות האמיתיים שאפשרו את פגישתם התרחשו לפני זמן רב והשפיעו על חיי רבים שלא שמעו מעולם על מאכלים כגון סביצ'ה, ממרח איולי או סלט רשד. אז מה הפגיש בין השניים? חלק 1. וילי ואני. סיפורנו מתחיל ב-1874, אז הוחל בשיווק מכונת הכתיבה הראשונה של חברת רמינגטון. המצאה זו אפשרה, לאחר עשורים מספר, את פגישת אני לוי ווילי הרמן, סבתו וסבו של עידן. יום אחד הגיע וילי למשרדי עורך הדין שלו, וראה את אני המזכירה מקלידה מכתב עסקי בחן רב כל כך, שגרם לו להתחיל לבדות מגוון תירוצים משפטיים לבקר שם שוב ושוב. חיזוריו נשאו פרי, והשניים התחתנו. לימים הולידו 3 בנות, מרים, שושנה ואליזה, אמו של עידן. חלק 2. אלקה ועזריאל. בשנת 1922 גילה מנואל גספצ'ו כי שילוב מסוים של רסק עגבניות, שום ולחם יכול לשמח לבב אנוש באופן שבני תקופתו לא דמיינו קודם לכן. באותה שנה פורסם הספר הלבן שהגביל עליית יהודים לפלסטינה, אך אפשר הגירת זוגות באמצעות סרטיפיקט בודד. אלקה גוטשטיין ועזריאל ברנשטיין, הסבים של נועה, התחתנו בנישואים פיקטיביים לאנשים אחרים, ונפגשו ב-1934 כדי להקים את קיבוץ מגדיאל. אלקה שימשה כאקונומית של הקיבוץ, ועזריאל בעל ידי הזהב היה מנהל המשק. באחד הימים עזריאל התייבש וחטף מכת שמש. הוא הובא להתאוששות במטבח הקיבוץ, שם אלקה טיפלה בו ושם נולדה אהבתם. עד מהרה התחתנו והולידו את נורית ומאיר, אבא של נועה. חתונתם נערכה בקיבוץ, ולרגל המאורע הוגש בורשט עם שמנת ללא הגבלה. חלק 3. חיים ולובה. ב-1945 גילה אלכסנדר סביצ'ה שילוב חדש של דג וקרקר אשר שינה את העולם. עם זאת, ההמצאה לא השפיעה כהוא זה על סיפורנו. לעומת זאת, כניעת גרמניה הנאצית שהתרחשה באותה שנה אפשרה למספר דמויות בסיפור להתחיל חיים חדשים. חיים קוריצקי הגיע לווילנה ב-1947, אחרי ששרד את השואה ושירת בצבא האדום. כששוטט ברחובות העיר, נתקל במכר ותיק, שהציע להכיר לו 2 צעירות מקסימות. האחיות טייטל, לובה ופניה, שהוריהן נספו בשואה בצעירותן, גרו אצל אותו מכר, והוא חיפש גבר ראוי שיפטור אותו מעונשן. לובה עמדה במטבח כשנכנסו, ותבשיליה הזכירו לחיים את מאכלי ילדותו. הוא דמיין את הניחוחות בביתם העתידי, והחליט לקחת אותה לאישה. הגברים ניגנו במנדולינות ושיעשעו את האחיות. לאחר שנה התחתנו חיים ולובה והולידו 3 בנות, מירה, דורקה ורוזה, היום קוראים לה ורדה. חתונתם התקיימה בבית העירייה, אוכל לא הוגש כלל. בני הזוג יצאו מהטקס רעבים כמות שבאו, ואז הלכו בחזרה לעבודה. חלק 4. אסתי וחיים. גם חיים גולדשטיין, סבו של עידן, התחיל את חייו מחדש באותן שנים. לאחר השואה עבד במשרדי הסוכנות היהודית בפראג. את אשתו לעתיד, אסתי שמשוביץ, הכיר לו הבוס שלו שהיה נשוי לאחותה. באותם ימים ניהלה אסתי בית יתומים בעיר. השניים נישאו והולידו את דני, אך על השמחה העיב מאסרו של חיים באשמת שווא של ריגול תעשייתי. לאחר 8 חודשי מאסר שוחרר למעצר בית והחליט לתת פרשנות מרחיבה למושג בית. הוא ניצל את ההזדמנות ונמלט דרך גבול אוסטריה. המשפחה הגיעה לישראל והתיישבה בכפר רופין בשנת 49. במוצאי שבת הוגשו בחדר האוכל אטריות עם כרוב, מאכל הונגרי שדני אהב מאוד ונהג לפזר מעליו סוכר. חלק 5. אליזה ודני. ב-1958 גילה דוקטור גוסטב שלומפהאוזר, חוקר הצמחים הנודע, את עשב הרשד בעת אחד מסיוריו והחליט לשלבו בסעודת צהריים. באותה שנה החלה מדינת ישראל בבניית כור גרעיני סודי, ולאחר כ2 עשורים שובץ שם טוראי דני גולדשטיין כטכנאי. שם צדה עינו את בודקת הקרינה עליזה הרמן, אך הוא התבייש לגשת אליה. ערב אחד, כשהייתה בתורנות שמירה, הגיחו כמה ראשים מהחלון ואמרו לעליזה שיש בחור שרוצה להכיר אותה. היא הוחמאה מאוד והם החלו לצאת. עד מהרה התחתנו והולידו 3 ילדים, רבית, גיא ועידן.
להקת השגרירים ניגנו בחתונה, והתפריט כלל דג מלוח, סלמון אפוי ותפוחי אדמה. חלק 6. מאיר וורדה. ב-1970 פיתחו ג'בדאי עמוס וג'ייקוב סלמון את הממרח המשגע הקרוי על שמם, ובאותה שנה ממש הקלה ממשלת ברית המועצות את המגבלות על הגירת יהודים מגבולותיה, ובכך אפשרה למשפחת קוריצקי להגיע לישראל. שם, בקופת חולים אשל בחולון, פניה ושרה, הדודות של ורדה ומאיר, עלו על החיבור האפשרי בין השניים. בבית קוריצקי לא היה קו טלפון, כך שמאיר הופיע יום אחד בדלת, ומשהוזמן מיד התיישב, הוריד סנדלים והניח רגליים על הספה. המשפחה הזדעזעה ממנהגי הצבר שלו, אבל הקשר נהיה רציני. רק שמאיר, כהרגלו, גרר רגליים ולא הציע נישואים. אחרי שנה נאלצה ורדה להכריז על אולטימטום, והזוג נכנס תחת החופה. לימים הולידו את מיכל, שי ונועה. חלק 7 ואחרון. נועה ועידן. בשנת 1476 המציא ליאונרדו דה וינצ'י את האומנות. 500 שנים לאחר מכן סיים גיא גולדשטיין את לימודי האומנות שלו בויצו חיפה, וכעבור זמן מה ביצע עבודת עיצוב עבור מסעדה תל אביבית חדשה בשם אסיף. הוא התרשם לטובה וסידר שם עבודה לאחיו הקטן עידן, שבעקבות ההצעה החליט לעבור לתל אביב ולהתחיל ללמוד קולנוע. כעבור 3 שנים הגיחה נועה לחיי עידן מבין הסירים והמחבטות של אסיף. היא הייתה אז סטודנטית לאומנות במדרשת בית ברל, שברחה מחיי המעונות האפרוריים לטובת סצנת האומנות של העיר הגדולה. זמן קצר לאחר הדייט הראשון חזרה נועה הביתה ואמרה לאמא, פגשתי בחור, אני חושבת שזה הולך להחזיק עוד הרבה זמן. ואת ההמשך אתם כבר מכירים. בקיצור, נראה שצירוף של מזון גורמה ומשק כנפי ההיסטוריה הביאו לכך שעידן ונועה מתחתנים היום, ואפשר כבר לעצור כאן ולברך. אז נאחל חיים מאושרים ומזון גורמה אוונגרדי לכם ולכל הסובבים. המשפחות.